ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. דבר ראשון, תודה רבה לך על כל החיזוקים שאתה נותן לעם ישראל, לכל האהבה שאתה מעניק לעם ישראל, וממש מחרף נפש על זה. תודה רבה לך. תהיה בריא. עכשיו, דבר ראשון, אני באתי לפה רק בשביל להגיד לך את זה. זה הדבר העיקרי. אז אני אשאל עוד שתי שאלות ככה על הדרך. דבר ראשון, גדולי ישראל, יש גדולי ישראל שכולם מכירים אותם. אני לא אקרא בשמם פה, אני לא רוצה חס ושלום, אבל גדולי ישראל שאז בזמנו זה היה בנושא הצניעות שדיברתי עם אברכים, דיברתי כיום בנושא הכשרויות, ואיך גדול דור שהוא אחראי על ציבור כל כך כזה, ציבור גדול שכולם מכירים אותו, איך בעצם הוא לא מזהיר את כל הציבור ומוסר על זה נפש כמו כבוד הרב שלפי דעתי אתה גדול הדור היום. מה אני אגיד לך? אני התייחסתי אתמול למה שאמר הרב יצחק יוסף בנוגע לכשרות. יש תשובה ארוכה שלי בשיעור אתמול על הנושא, והוכחתי שהוא טועה ומטעה, וגם לשיטת אביו, הרב עובדיה יוסף, זיכרונו לחיי העולם הבא, שאמר לי בשיחה שהיא מוקלטת ואני משמיע אותה באתר, כשיצאתי נגד הרב מחפוד בזמנו לפני 15 שנה, ויצא פסק כנגדו, אז הוא דיבר איתי, הרב בעצמו ביקש לדבר איתי, ואמר לי תניח לו, עזוב, יש לו בריונים, אל תתעסק, אל תיכנס לזה. זה תלוי בצווארם של הרבנים הראשיים לישראל. טוב, אני בלאו הכי הפסקתי אז באותו עניין בגלל שהרב שלי אמר לי שאני אדבר פעם אחת ואחר כך אני אפסיק, ופרסמתי את מה שפרסמתי והוא חתם על זה. אבל בסופו של דבר עכשיו הבן שלו הוא הרב הראשי לישראל, והאבא אמר שהכל על צווארו. עכשיו הוא אמר אתמול, וזה מופיע בכיכר השבאב, הוא אמר שמה שההכשרים רובם ככולם בסדר. אז קודם כל אני שומע שאם רובם ככולם בסדר, חלק לא בסדר, והאחריות עליך. אז כל מה שאוכלים נבלות וטרפות זה עליך. כי אם אתה רב הראשי ואבא שלך אמר שזה עליך, זה עליך. אז לכן אתה צריך לדאוג שלא יהיה רובם ככולם. דבר שני, כשאתה אומר רובם ככולם, אתה לא מציין מי. דבר נוסף, אתה לא בדקת שום דבר. אתה לא הלכת לשום מקום. הרי במשך חודש ניסו אנשים לצלצל ולהגיד לך שיש בעיות, והתחמקת, ואחרי חודש אמרת שאתה לא אחראי על זה, רק הרב דוד לאו, ואתה בתום 5 שנים של הקדנציה הראשונה, אחר כך זה עובר אליך. אז למה אתה מתערב עכשיו? אם זה הרב דוד לאו, ולא אתה, אז למה אתה אומר את זה? ועל סמך מה אתה אומר את זה? כשאנחנו יודעים את ההפך הגמור. עכשיו הדוגמאות שהוא הביא זה דוגמאות שהן לא מהמציאות בכלל. הוא אמר לדוגמה, שמה אתם דואגים? שיש בעיה עם צומת הגידים? אם יש 2%, אז זה מיעוט, המיעוט הזה בטל ואפשר לאכול וכו'. זה שקר גמור, משום שאחוזי הדלקות והפגמים שיש בצומת הגידים, שמטריפים את העוף, זה 10%, 5%, 6%, לפעמים 60-80%. זה לא דבר קבוע, יש לולים שלמים שנפסלים לגמרי בגלל צומת הגידים. וזה מתפרסם. הייתה תקופה לא מזמן מיליונים עופות הושמדו בגלל צומת הגידים. אז זאת אומרת, יש מחלות בעופות, וזה לא רק צומת הגידים, זה סכינים, וזה בשר שנתעלם מן העין, וזה ריאות, וזה דם שנצרר, וזה מליחה, וזה אספקה, וזה השינוע, וזה הפלומבות, זה המון מרכיבים. שזה בעצם תעשייה, שכוונת התעשייה להרוויח. והדברים כתובים בשאלות ותשובות, שאלות ותשובות, של מי? של הרב יברוב משארית ישראל, של הרב שטרנבוך מהעידה חרדיס,
של הרב נתן גשטנטנר בזמנו שכתב על זה, של הרב ברנדסטופר, כולם אומרים שאין לאכול משחיטה תעשייתית, רק מחבורה, אם זה נעשה כמובן על פי כל גדרי ההלכה, בשוחטים יראי שמיים. אנחנו לדוגמה לא אוכלים משוחטים שהם שוחטים עם אייפון, כי למנדה אמר זה פסול לגמרי, זה לא ירא שמיים. אז אם זה לא ירא שמיים, אז איך אתה מתחיל את השחיטה? ולא מקפידים. היום צלצלנו למי שמוכר בעטרה, אין שם הקפדה על אייפון. לדוגמה, זה רק דוגמה, זה, עזוב את זה. סכינים, בודקים ברטוב, לא ביבש. וגם לא בודקים את זה במקום שאפשר לעשות כוונת הלב, כי בודקים ליד הלול, ויש אחר כך בדיקה אחרת. וכמה מורידים מהליין? צא ובדוק. וכן על זה הדרך תמשיך הלאה וכו' וכו'. עכשיו בסרט שמראים היום, רואים עופות זרוקים על הרצפה וכו' וכו', מעלים אותם, מרימים אותם, מכניסים אותם לקונוסים וממשיכים לנסוע. הבאתי עשרות הקלטות של שוחטים, ראשי צוותות ואחרים, שהם שחטו בכל המקומות. וכולם אומרים אותו דבר. הבאתי פה בפעם הקודמת את הרב עמר שאמר במפורש שהוא ראה בעיניו שאין בכלל חלק בית יוסף בכל החוגים. אז כמה אפשר לדבר? ואנחנו שרוצים באמת לעשות הכי טוב והכי מהודר, לא מצליחים לספק הרבה. למה? כי קשה להוציא כשר. קשה. המציאות לא מאפשרת. עכשיו בבשר זה בכלל בעיה, כי אף אחד לא מוכר חלק בית יוסף, הכל זה תרמית. אנחנו בשביל להוציא כמות צריך לעבוד קשה מאוד ולהביא סחורה מאוד מיוחדת ולעבוד לאט. הייתי בשבעה של הרב ציון חוקיימה זכר צדיק וברכה. ראיתי. הבאתי את הסרטון, דיברתי עם הבן שלו שהוא 15 שנים שוחט. שמענו אנשים שעומדים שם, הוא בעצמו עיד, מ-73 בקר יצאו 3 חלק בית יוסף. אז איך אנשים מוכרים 60%? אז מאכילים את ישראל נבלות וטרפות. אבל זה בזול. זה בזול. זאת בעיה. עכשיו אם יעמוד תאר לך ראשון לציון ויגיד שהכשרות לא בסדר, תגידו לו אדרבה, אתה ראשון לציון, אתה הרב אחראי, תקן. הרי הרב דוד לאו בעצמו בא על מנת לתקן, ואמר שהוא בדק 3 שנים אחורה, והוא ראה קטסטרופה שלא ייתכן שמכרו כזה דבר, לכן הוא אמר שיהיה הגרלות, והעמיד כל מיני מדדים של בדיקה וכו' וכו', ובג"ץ הסכים איתו, ובסוף הוא התקפל מפני היבואנים והסוחרים. ואין היום שום דבר, וזה ממשיך, עולם כמנהגו נוהג, כי כוחם גדול ועודף. במשך 0.5 שנה לא היה בשר, לא יצאו צוותים לחוץ לארץ. אז אתה יכול להשאיר את כל ישראל בלי בשר. אז הוא צריך להתכופף, מה יעמוד אחד נגד כולם? כבוד הרב, אני חושב שהיום ראשון לציון, הדבר היחידי שיש, זה ליד בת ים. זה לפי דעתי. מה זה בת ים? ראשון לציון, ליד בת ים. זה מה שיש. ראשון לציון, ליד בת ים, אתה מתכוון לערים. זה מה שנשאר היום, זה לפי דעתי. אז זה המצב, אז לכן אף אחד לא ייקח על אחריותו, אתה מבין? כי אם תגיד עכשיו אתה רב מקומי, נגיד סתם אתה רב של חבורה של אנשים, ואתה תגיד להם לא לאכול, אם לא יהיה להם כוח, אז מה יקרה? אתה גרמת להם שהם לא ישמעו לך. הוא רוצה שלא ישמעו לו? הוא רוצה שכל דבר שהוא יגיד ישמעו לו. מה שנוח. ואם הוא יגיד דברים שזה לא מתאים לציבור שלו, ויגידו לו, זה הגזמת, אני לא יכול, מה אני אגיד לאשתי? מה אני אגיד לילדים? מה אני אגיד זה? אז הוא יאבד את הקהל לאט לאט. בשביל לשמור על הקהל הוא צריך להגיד הכל בסדר. אבל הנה שאלה ששאלו, אני לא אמרתי אותה פה, אבל אמרתי בהרצאות קודמות. שאלו את הרב קנייבסקי, אישה אחרי לידה, חודש אחרי לידה, כותבת לרב, אני חלושה, אין לי כוחות אחרי הלידה, ואני רוצה לקנות בשר ועופות. אני אוכלת מחבורה, אבל המחיר יקר ואין לי כסף. וגם יש לי 5 ילדים קטנים שאני רוצה שיגדלו בריאים. אז אני שואלת את כבוד הרב, האם אני יכולה לאכול מבד"צים הרגילים,
ומאיזה בד"ץ? מה ענה לרב קניבסקי? תלך לכל רב עם השאלה הזאת, הוא יגיד לה לאכול. הוא יגיד לה, את חולה מסוכנת אפילו. מה אמר לה הרב קניבסקי? אפשר לחיות בלי עופות. מה הבעיה? תגיד איזה בד"ץ, תגיד שייריס, תגיד משהו. למה שהוא יגיד? למה שיגיד מה שהוא יודע שלא בסדר? הרי הוא אוכל משחיטה פרטית קטנה. למה שהוא יגיד, התחייב על הצוואר שלו, כל התורה שהוא למד כל החיים שלו תלך בשביל עופות, שמישהו אחר יאכל? זה נקרא תלמיד חכם. אבל אחד שאומר הכל מותר, זה אין לו שמץ של יהדות. איך אתה יכול להגיד הכל מותר אם אתה לא בדקת בעצמך? איך אתה יכול? זאת הבעיה. עוד דבר, כבוד הרב, יש לי מטרה בחיים. אני רוצה ללכת בדרך של הרב, אבל בשביל זה אני היום נשוי עם 2 ילדים, ברוך השם. השם זיכה אותי להתחתן עם אישה נהדרת, ילדים מקסימים. אבל אני צריך רבנית איתי, אני רוצה בבקשה, אם אפשר, ברכה מהרב שאשתי תחזור בתשובה שלמה בעזרת השם. מה שמה? דורית בת חדווה. דורית בת חדווה, תלך בדרך טובים בתשובה שלמה איתך ביחד. אמן. תודה רבה כבוד הרב. תהיה אוהב בריא. אותך.